שלום לכם, סוף סוף אנחנו ברוך השם חוזרים אחרי היעדרות קצרה, בעיות טכניות, ואנחנו בפרשת כי תשא מגיעים אל הרגע המרומם ביותר שעם ישראל הגיע אליו. מאז ומעולם, משכן עם נשיקות פיו. מעמד הר סיני, משה רבנו עולה להר, וההר כולו בוער באש, ושם הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו במדרגה הכי גבוהה, תמציתית של עם ישראל, בלי לאכול, בלי לשתות, בעל הטבע. התורה ניתנת, הלוחות, המדרגה הכי גבוהה, ובדיוק ברגע הזה, של האחדות המוחלטת בין הקדוש ברוך הוא לבינינו, עם ישראל למטה, קום, עשה לנו אלוהים, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, ולוקחים זהב, זורקים לאש, יוצא העגל, מחולות, חזן אומרים, קלה, מזנה תחת חופתה, השם ישמור, איך זה קורה דבר כזה? בספר הכוזרי, במאמר הראשון, כשהחבר מדבר עם המלך ואומר לו שעם ישראל הוא מדרגה אלוקית, חדשה, מיוחדת, אל-טבעית, אומר לו המלך, איך אתה אומר דבר כזה? אם בזמן שבו הם קיבלו את התורה והתאחדו עם הקדוש ברוך הוא, הם עשו את חטא העגל, אומר לו, זה חטא אחד. הוא אומר, איזה חטא אחד? יש לך חטא יותר חמור מהדבר הזה? יש דבר יותר מעיד על, כביכול חס ושלום, נתק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה קשה מאוד להבין מה הולך שם. אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ויום פוקדי, ופקדתי עליהם חטאתם. אין לך חטא מחטא העגל שלא נמצא בו משהו מחטא העגל. תמיד כל חטא שבעולם, שכל אחד ושל כל ושל ציבור, יש בו איזה ניצוץ מהחטא של חטא העגל. על מה שכתוב לנו, אנחנו אומרים בתהילים, אני אמרתי, אלוהים אתם ובני אלוהים כולכם, אכן כי אדם תמותון וכאחד השרים תיפולו. אומרים חז"ל, אמרתי אלוהים אתם, זה מעמד הר סיני. אכן כי אדם תמותון, זה חטא העגל. ברגע הזה ישראל ירדו ממדרגה שפסקה זו המתן, מדרגה של לפני החטא, שהיינו בה, ממש כולנו חווינו אותה פה, אחרי הגירוש מגן עדן, פה על גבי האדמה, בגופים שלנו ממש, כעם שלם, הגענו למדרגה של לפני חטא אדם הראשון. פסקה זו המתן, אין זו המת נחש. וחזרנו להיות בני אדם, במובן שאנחנו מכירים אותו היום, במובן של זוהמה, במובן של ניטלו מאיתנו הכתרים, והפכנו להיות בעולם התיקון כמו שאנחנו מכירים אותו עכשיו. כל המדרגה של עם ישראל כשהוא היה יצא ממצרים הייתה אמורה להיות כניסה לארץ בלי בכלל מלחמה. ונינחם העם יראותם מלחמה ושבו מצרימה. היינו אמורים לקבל את התורה, ומתוך התורה להיכנס לארץ בלי יריה אחת. רק, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. ככה היה אמור להיות שנכנסים לארץ אחרי מתן תורה. אבל כל המלחמות, כך אומר הרב קוק באורות המלחמה, שיש עד היום לעם ישראל על ארץ ישראל, הם כולם תוצאה של חטא העגל. הסיבה שאנחנו לא בשלום, זה לא בגלל שלנו הסכם עם הפלסטינאים, או שלא דיברנו עם מספיק יפה לאבו מאזן, או שלא עשינו מספיק ויתורים כואבים כלשונם. אלא בגלל חטא העגל. זה הסיבה שאין שלום עם כל העולם ועם הערבים. מהו חטא העגל? מהו הדבר הנורא שבדבר הזה של חטא העגל? בני ישראל עומדים מתחת הר סיני. הם יודעים שהקדוש ברוך הוא קרא למשה רבנו. הם לא יודעים לכמה זמן. אני לא הולך לפי השאלה של רש"י, שהם טעו בחשבון של 40 יום, אלא לפי דרכו של הכוזרי, שהבעיה הייתה שמשה רבנו עלה ולא אמר להם עד מתי. והוא עלה והם מחכים למטה. והם לא יודעים מה היה לו. לא ידענו מה היה לו. מזכיר את חטא עץ הדעת. וכי אם אנחנו לא יודעים מה היה לו, אז מה זה אומר עכשיו? אנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו לא יודעים בדיוק לאן זה הולך. לא יודעים איך נגיע מכאן לארץ כנען. עד עכשיו משה רבנו הוביל אותנו, נציגו של הקדוש ברוך הוא, מטה, ים סוף, מכות. מה קורה עכשיו? אולי הוא עלה ונעלם. אולי הוא לא יחזור. אולי השטן שמראה לנו את המיטה של משה רבנו עפה בשמיים. אולי באמת זה המצב שלו, הוא כבר בשמיים, הוא לא איתנו. מה אנחנו אמורים לעשות עכשיו? שאלה מצוינת. מצב ביש, מצב מתוח ביותר. 40 יום זה פרק זמן מכובד, ואחרי 40 יום מבחינתם, שהוא לא יורד, אז מה יקרה? אז הוא ירד עוד
מחר, מחרתיים, ואולי בכלל לא, אולי אף פעם לא. בוער בתוכנו הרצון לקבוע מה לעשות עם עצמנו. לקחת את גורלנו לידינו ולהתחיל להתקדם. בנקודה הזו נמצא קו פרשת המים. כשאתה לא יודע מה בדיוק אמור להיות, מה, לאן אתה אמור להתקדם. האם אתה מפקיד את עצמך בידי הקדוש ברוך הוא ואומר, אם אני לא יודע, אז הקדוש ברוך הוא יורה לי דרך. או אם אני לא יודע, אני אעשה דברים משלי, בלי קשר לקדוש ברוך הוא. נכון שהוא לא אמר לי לעשות את זה. נכון שאני מרגיש מצוקה, אני מרגיש שזה לא מסתדר לי, אני מרגיש שאני לא יודע, אז אם ככה, אני אלך בדרך שלי. ברגע שאתה מחליט ללכת בדרך שלך, כי זה מה שבא לך מתוכך, ואתה לא נאמן לקדוש ברוך הוא, אתה איבדת את הנאמנות, איבדת את הקשר המוחלט של אחדות עם הקדוש ברוך הוא. אחדות עם הקדוש ברוך הוא במובן הזה, שהוא יורה לנו את הדרך. ואם אנחנו לא יודעים מה לעשות, אז אנחנו נמתין. אם אנחנו יכולים לעשות משהו בעדינות, נעשה אותו לפי הכללים שלו. ולא ניזום לעצמנו דרך משלנו. זה הצורה של עגל. עגל, גם אם הוא עובד את האדון שלו, הוא לא מזוהה עם האדון שלו. הוא סוחב. הוא הולך, אבל הוא לעצמו. בסופו של דבר, העגל הזה שהולך לפני, שהם רצו שילך לפניהם, מבטא צורת ההתייחסות שלהם להנהגה האלוקית אותם. לאותם עגלים שסוחבים אותם בחרשה. אולי גם עגל יש בו איזה משהו שהוא גם קצת מתפרץ וקצת מורד, והמכות, זה תופס אותו. העול שקושרים לו בצוואר תופס אותו. אבל זה לא מה שאנחנו אמורים להיות. אנחנו לא אמורים להיות עגל, אנחנו אמורים להיות קרובים עם הקדוש ברוך הוא. איש פנים בפנים, איש לאחיו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא אמור להיות מבט של המתנה, איזה רווח, איזה רוח, שבינינו נוצרת, כדי להגיע לדבר השם, שעולה מתוכנו, מתוך מבט של עין בעין יראו בשוב השם ציון. את הדברים האלה אפשר גם לקחת לעצמנו. אנחנו היום לא יודעים בדיוק מה נעשה. מה הפתרון המדיני? מה אתה מציע? מה האלטרנטיבה? נפוצץ את המנהרות? לא, נפוצץ את החמאס ונפוצץ את המנהרות. תקשיבו, פתרון על נייר, 1, 2, 3, 4, כל פוליטיקאי שייתן, ינסה לתת לך אותו ולצייר לך איך הוא מסדר את כל התמונה ושלום על ישראל, הוא יודע שהוא עובד עלינו ובוודאי שהוא עובד גם על עצמו. המצב שלנו בתוך הסיטואציה הזו של ערבים, 2 מיליון ערבים בעזה, ויהודה ושומרון, הוא מצב מסובך. לא נפתור אותו ככה. לא נפתור אותו בעזרת איזה פוליטיקאי שנון, גם אם הוא היה בסיירת מטכ"ל. גם אם הוא ימני, אפילו יש לו כיפה על הראש. לא נפתור את הבעיות בצורה כזאת. אפילו לא אם נהיה בקבינט ואם נהיה שר ביטחון. אנחנו נפתור את הבעיה שלנו באמת, כאשר אנחנו נדע שאנחנו בידיים של השם. שבת שלום.